סבא שלי תמיד אמר שעל כל חיים שעוזבים את העולם הזה, חיים חדשים נכנסים. עם כל התחלופה הזאת הייתי מצפה שאני אפול על חיים קצת יותר סבבה ממה שקיבלתי. אבל זה אני. תגידו זי, מה נעשה? אתה לא יכול לבקש משמוליק? אני חייב לו 2,000 שקל. ומקוסטה? די, יונית, תן לי מי לבקש. אני חייב כסף לחצי מדינה. אני אמרתי לך שזה רעיון רע? אוי, תעשה לי טובה, מה? אף אחד לא צריך בבית אסלה רוטטת! אידיוט. זה לא רעיון רע. גם אני, גם אמא שלי, גם העורך דין, אפילו סמי, הקנה של הלוואות אמרנו לך זה רעיון גרוע, אבל אתה לא הקשבת. תגיד, תשתגעת, מה את עושה? עצור! תשון! אני שותק! אל תזוז! אל תזוז! אני אעמוד אותך! תן את הכסף! תן את הכסף! זוז לשם! זוז! זוז! תן את הכסף! אל תתעסק איתי! תן את הכסף! מה אתה חרש? תגיד לי, מי נראה לך אתה מתעסק פה? תקשיב! אני לא באתי להראות פה אף אחד, טוב? אני מציע לך להסתלק מפה מהר לפני שיקרה לך פה משהו. הלו! מה את רוצה? אני לא יכול לדבר עכשיו, נו! עוזי, אדוני המים! עוזי! עוזי, תבוא נדבר! הכל בסדר? אתה לא נראה טוב. סליחה, אולי תיתן לי ללכת? תירה! נו תירה! עכשיו תקשיבי טוב טוב! ההורמונים שלי משתגעים. אני ממש יכולה להרוג מישהו עכשיו. יש לך בדיוק 3 שניות לפתור את הקופה המזיינת הזאת! 1, 2, 3! שימו את זה כבר. קח את הכל, רק תוציא אותה מפה. תקשיבי, עכשיו במצב שלך לא צריכה להתעצבן. זה מסוכן. תירגעי, תנשמי. יופי, קח. כן. בואי נלך מפה. בואי.
כנראה היה משהו במה שסבא אמר. מסכן אחד איבד את החיים שלו ומסכן אחר עומד להיוולד. מה שסבא לא אמר זה למה? למה דווקא עכשיו? ולאן זה מוביל? אבל עזבו, זה תכנון מסובך. כמו שראיתם, אני בתכנונים לא משהו. חולצה דקה, אולי אני אפשוט אותה